השידור היומי ה-13 בדצמבר 2011, יום שלישי, שעת צהריים בחוף קבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם התחזית. מזג האוויר מונל חלקית עם עננות גבוהה, מהירות הרוח 10 קשרים מזרחית הצפונית, וגובה הגלים נמוך מאוד, קרוב לשטוח וללא תנאי גלישה. גם אחר יום רביעי לא יחול שינוי ניכר בתנאי מזג האוויר, הרוח תהיה צפון מערבית קלה, והים יוסיף להיות שטוח. ביום חמישי רוחות צפון מערביות במהירות של 13 קשרים, הים יעשה מעט יותר גלי, אבל עם תנאי גלישה סופר גבוליים. ביום שישי הים קצת נסוג, אבל לקראת יום שבת, לפי התחזיות, גובה הגלים יעלה ויספק לנו תנאי גלישה טובים. אז זה הכל להפעם, אנחנו נשוב ונתעדכן גם בימים הקרובים. המשך יום טוב, להתראות.